בוקר טוב לכולם, יום ראשון, ה-30 ביולי, השעה עכשיו 8:30 בבוקר, אנחנו עם עדכון מצב הים ותחזית גלים. Surfing Israel, 4K. אז חברים, יש לנו גלים הבוקר באזור החצי, ים מסודר חלקית, גם אתמול בערב הים כבר עלה ונתן לנו גלים יפים. היום אנחנו נהיה עם גלים של חצי לאורך כל שעות היום, עם רוחות מערביות בינוניות שינשבו בשעות הצהריים. סך הכל, ים נחמד מאוד לגלישה לאורך כל היום. מחר, יום שני, בשעות הבוקר, הים יורד ומסתדר, יהיו לנו גלים באזור ה-30-40 בזמן של 7 שניות. ונראה שגם בהמשך היום הגלים האלה ימשיכו באזור ה-40 בזמן של 8 שניות. גם בשלישי בבוקר ים מסודר באזור ה-30 בזמן של 7 שניות. ובימים רביעי וחמישי הים כבר נופל. אז זה מה שצפוי לנו השבוע, חברים, נצלו את הגלים בימים הקרובים. אשמח גם שתיתנו לייק לסרטון ושתפו את הערוץ, רשמו למנוי מי שעדיין לא רשום. יאללה חברים, רוצו לגלוש, שיהיה לכולם שבוע טוב.